שלום, ברוכים הבאים לערוץ שלי, קוראים לי קלרה והיום אני מסבירה לכם איך להכין קינוח צרפתי שהוא מאוד טעים אבל לא כל כך מוכר בארץ נראה לי. זה נקרא איל פלוטנט, שזה אומר אי אלף עין צף. זה בעצם ענני מרנג שצפים על קרם אנגלז וניל וקרמל מעל. זה מאוד טעים ומאוד קל להכין, אז אם אתם אוהבים את המתכון תשימו לייק ותירשמו לערוץ כדי לראות עוד מתכונים צרפתיים בעתיד. ועכשיו נתחיל. אני אתחיל עם הקרם אנגלז. בשביל זה אני צריכה 250 גרם חלב, 60 גרם חלמון, זה כמו 3 חלמונים גדולים, 40 גרם סוכר ורבע מקל וניל, או אפשר להשתמש גם במחית. אני שמה את החלב בתוך סיר. אני פותחת את המקל וניל. אני מגרדת את כל הגרעינים שיש בפנים. ואני מוסיפה לסיר. ואני גם מוסיפה את המקל עצמו. ובינתיים אני מערבבת את הביצים עם הסוכר עד לקבלת מוס לבן. כשהחלב חם והביצים מעורבבים, אני שופכת את החלב על הביצים. ואני מערבבת תוך כדי. ואז אני מחזירה את זה לסיר. ועכשיו אני מערבבת ומחממת עד לקבלת רוטב יותר סמיך. אתם רואים, הטסט זה לקחת כף, וכשאתם עושים את זה, הרוטב צריך להישאר במקום, לא לסגור על המקום שעשיתי עם האצבע. אני מיד מוציא את הקרם לקערה, אחרת זה ממשיך להתבשל והביצים יעשו גרעינים בתוך הקרם. אם אתם רוצים שיטה יותר מדויקת ממבחן על הכף, אתם פשוט מודדים את הטמפרטורה, צריך להגיע לטמפרטורה של 83 מעלות. עכשיו אני עוטפת עם ניילון שנוגע לקרם ואני אכניס את זה למקרר לשעתיים כדי שזה יתקרר. עכשיו אני ממשיכה עם הקרמל, בשביל זה אתם צריכים 250 גרם סוכר, 140 גרם מים וכף מיץ לימון. אז אני שמה את הסוכר בתוך סיר, ועל זה אני מוסיפה טיפה פחות מחצי כמות המים ומיץ הלימון. ועכשיו אני מחממת עד לקבלת צבע הקרמל. אסור לערבב עם כף, אבל אם אתם רוצים לערבב אפשר להזיז את הסיר טיפה. כשיש לי צבע ביונית אני סוגרת את האש, ואז כשאני מקבלת צבע יותר כהה אני מוסיפה את שאר המים. תיזהרו, זה מתפוצץ וצריך לערבב במשך דקה. כשהקרמל יותר רגוע אני מחזירה אותו על האש עד לרתיחה. אני שופכת את הקרמל בתוך קערה שאני עוטפת עם ניילון ואני שמה את זה בצד כדי שזה יתקרר. עכשיו אני מחכה כשעה ואז אני אתחיל עם המרנג. כדי לעשות ענני מרנג אתם צריכים 300 גרם חלב, 300 גרם מים, החלבון של 2 ביצים ו15 גרם סוכר. קודם אני מקציפה את החלבון. כשיש לי שלג יציב, אני מוסיפה את הסוכר. המרנג מוכן, עכשיו צריך לבשל אותו. אז אני לוקחת מחבת, אני שופכת את המים והחלב. ואני מחממת את זה. כשהשילוב של מים וחלב חם, אני לוקחת 2 כפות ואני אעשה צורה יפה של מרנג שאני אבשל בתוך התערובת. בשביל זה אני לוקחת כף שאני שמה בתוך מים קרים ואני לוקחת טיפה מהמרנג ועם הכף השני אני אתן לזה צורה יותר עגול. כשאני מרוצה עם הצורה שעשיתי, אני שמה אותו בתוך התערובת. אני לא מבשלת
הרבה מהרנג באותו זמן, ככה יש לי מקום לעבוד. אני מבשלת את המהרנג דקה או שתיים בכל צד. צריך להפוך את המהרנג. אתם רואים שהמהרנג נהיה יותר פלופי כזה. כשהמהרנג מבושל, אני לוקחת אותו עם עדינות ואני שמה אותו על נייר ספוג. ואני עושה את זה עם כל המהרנג עד שזה נגמר. כשהכל מבושל והתקרר, אני יכולה לעשות את ההרכבה, אז אני לוקחת קריות אישיות כאלה. אוקיי, אני מצטערת, התחלתי ואז נגמר לי המקום ב-SD card. מה שעשיתי זה ששפכתי טיפה מהקרם אנגלז בתור התבניות. תיזהרו להוריד את המקלות וניל שהשארנו בפנים. ואז אני לוקחת מהרנג ואני שמה את זה בעדינות על הקרם אנגלז. אני שמה 2 לכל כרית. ואז אני יכולה לשים את הקרמל. אתם רואים, זה מרקם הקרמל אחרי קירור. זה באמת מושלם. אני לוקחת טיפה קרמל עם כף ואני שמה את זה ככה. אני יודעת שקרמל זה יפה וטעים, אבל תיזהרו על הכמות כי זה גם מביא הרבה מתיקות. הקרמל אפשר לשים ניילון עליו ולשמור אותו אפילו כמה חודשים במקרר. ואני מסיימת עם כמה שקדים מולבנים שקליתי, כי אני אוהבת שזה מביא קרנצ'יות כזה. וזהו, אפשר לאכול עכשיו, או לשמור במקרר ולהגיש את זה קר יותר מאוחר. וזהו, המתכון נגמר. ראיתם שזה לא כזה קשה להכין. הקינוח די קליל ויצא ממש טוב לארוחה משפחתית. אז אם אהבתם את המתכון, תשימו לייק, ואתם גם יכולים להקליק עליי עכשיו כדי להירשם לערוץ ולראות עוד מתכונים כאלה בעתיד. ביי ביי!